היו שריה, כי איילים לא מצאו מראה, ויחו ולא חוח לפני רודף. זכרה ירושלים ימי עונייה ומרודיה, כל מחמודיה, אשר היו ממי קדם. תת באב היה להרבה עשרות דורות של ישראל, לא יום זיכרון מאורעות מן העבר ההיסטורי בלבד. חורבן הבית, אלא יום העלאת תודעת ההווה של אותם דורות הגלות. הזהות שלנו עוצבה מתוך הזיכרון הזה, של גלות, של לא שייכים, של משהו ארעי. זה דבר מאוד מאוד מעניין. אנחנו יושבים פה, במדינת ישראל העצמאית, כן מוצלחת, לא מוצלחת, זה תכף נראה. ומתעסקים בגלות. במקום לשפר את הריבון ולעבוד עליו, אנחנו מסתכלים על הגלות ואומרים איפה עשו לנו ולקחו לנו ושתו לנו. במקום, אתה יודע, להיות פה, כאן ועכשיו ולשפר את עצמנו, אותנו. אז למה אנחנו עושים את זה? למה? כי זה נורא קל, לא, זה נורא קל להגיד, אנחנו לא אשמים, אנחנו עם נרדף. אבל הוא פה אומר, אנחנו אשמים. אנחנו באמת אשמים. הוא פה אומר, אנחנו הבאנו את זה על עצמנו. לא היינו נחמדים, אנחנו היינו לא זה ולא זה ולא זה. היינו הרבה לא מאשר כן, בגלל זה אנחנו שם. בגלל זה צריך לגרום לחורבן, להוציא אותנו לגלות, שנגלה מחדש את האהבה. ושנחזור לפה. לזכור מאין אנחנו באנו, ולזכור שהגלות תמיד אורבת לפתחנו. נכון, לא תמיד הכי טוב פה, אבל מה יקרה אם נתפתה לפיתויים שיש בגלות, ואיך בקלות העם יכול ככה להתפזר. אבל גם הגלות תורמת לעם ישראל, גם מזה דו צדדי. אני אישית חווה על בשרי, ששתי ילדים שלי, יש לי שלושה נכדים בלוס אנג'לס, יש לי שתי בן ובת בלוס אנג'לס, והיו שלושה ילדים בלוס אנג'לס. אני ואשתי משלמים את המחיר הזה של ירידה מהארץ מבחינה של הגעגועים, וזה לא להרגיש את הנכדים, ואנחנו צריכים לנסוע כל פעם, זה 16 שעות טיסה. תחשבו על זה, ארץ ישראל זה המקום היחיד בעולם שתופעה חברתית של הגירה מתייחסים אליה במונחים ערכיים. נכון, אתה עולה אל ויורד מ... אם אני נמצא פה ואני מרגיש שפה לא שייך לי ופה צר לי ופה מצומצם לי, ובגלות לפעמים דווקא כן. במקומות האחרים שחייתי בהם היה שם כן כבוד, היה שם כן עזרה הדדית, היה שם כל מיני דברים שלי מאוד מאוד קשה למצוא פה בארץ. זה אני כבר לא מוצא את הטעם להישאר פה. אני הולך מפה. אז באמת משהו בחיבורים שלי לפה השתבש. אז כדאי שטוב טוב נעשה את הבדק בית למי שיש. כל השיחה הזאת של הם ואנחנו היא שיחה לא נכונה. זאת אומרת, להסתכל על גלות בתור עלייה וירידה ואוי ואבוי מה יקרה לנו אם לא נהיה כאן. אני חושבת שגם בהקשר של יהדות, היהדות עצמה מדברת על זה שאתה יכול להיות יהודי בכל מקום ואני לא צריכה להיות כאן בשביל להיות יהודיה. ואני חושבת שעם עם ערכים מבוססים ומסורת וכולי, להאחז במקום פיזי זה לצמצם. זאת אומרת, אני גם חושבת שהרבה מהבעיות שלנו היום מסביב זה שאנחנו נקרחים סביב מקום פיזי בלי לחשוב על מהות. האחזות במקום פיזי וכולם צריכים להיות כאן, ואני לא בטוחה שזה אקטואלי.